תראה, בתור מנהל התיאטרון, אני חייב להגיד לך שאין הרבה תקציב, ואתה תצטרך להסתדר עם שלושה שחקנים שעשו את הכל. טוב, אין בעיה. המלך ישחק גם את הנסיך, והמלכה תעשה גם את המשרתת, וגם את הסוס, והילדה... הילד ישחק גם את הילדה. נהדר. עכשיו, לגבי המוזיקה... תאורן. מה? התאורן יעשה גם את המוזיקה, ואולי גם את התלבושות. והתפאורה... הכירוגרפית. היא גם תפעיל את הסאונד ותהיה סדרנית במרתונים. לפחות ברור שאני מביים, כן? חשבנו שהעוזרת במה גם תביים. אז מה אני עושה פה? האמת, אין לי מושג. אם אני אתפוס את המזכירה הזאת שלכם, שקבע לי את הפגישה הזאת, אני אשחט אותה! מזכירה? למי יש כסף למזכירה? תיאטרון שלום!